היי חברים, שלום, מה שלומכם? אני פונה לכם בפעם השנייה לסיוע. אני לא אוהב לקרוא לזה תרומות, אז אני קורא לזה סיוע. היום קשה לי מאוד למצוא עבודה ולהתפרנס בכבוד. הצד השני הבין, אם הוא יגרום לי להיות מחוסר עבודה, אז איכשהו הוא יוכל לנצח אותי. הוא יוכל פשוט לייאש אותי. אז כמו שהם מבינים היום, אי אפשר לייאש אותי, ואי אפשר לעצור אותי, ואי אפשר כלום. אז ככה חברים, כמובן שניצחנו בבית דין לעבודה, הרבה בעזרת האנשים שעזרו לי ותמכו בי באורך כל הדרך. רובכם כבר שותפים לדרך הארוכה שעשיתי, אז ככה איכשהו חברים וירטואליים, שאני מקווה שביום מן הימים אני אוכל להחזיר לכם טובה. אז ככה חברים, 50,000 שקל יסייעו לי לכמה דברים מאוד חשובים כרגע, שזה איפשהו אמצע הדרך. אחד, הגשתי ערעור לבית המשפט לגבי הזכייה שלי, זאת אומרת לדברים שלא קיבלו מהדברים שטבעתי עליהם. 2, יש את הערעור של מדינת ישראל לגבי הזכייה שלי. שרה נתניהו כמובן מערערת על הזכייה שלי, ופה אני צריך שוב לגייס את הכוחות של עורכי הדין שלי ואת האנשים וכל מי שמאמין בצדק, ואני הולך קדימה. דבר שני, כמו שאתם מבינים, חקירת מעונות ראש הממשלה איפשהו נעצרה. ולא לדבר על הטרדה המינית שלא הייתה, או על הגניבת אוכל שפשוט לא היה. אני רוצה למצות את הדין עם האנשים שהכפישו אותי, וכמובן, יש את התביעות דיבה שאני תובע את אנשי ראש הממשלה. אז אתם מבינים שאני לא מוותר, אני נלחם עד הסוף, לא מפחד מאף אחד והולך עם האמת.